מדעים בהיסטוריה, עם יובל מלכי. כאן תרבות. ברצה. שלושה שיודעים. שלום לכם, אנחנו שלושה שיודעים בכאן תרבות, אנחנו בתדרים 104.9 וגם 105.3, ואנחנו נלווה אתכם המאזינים שלנו עד השעה 9, וגם אתכם הצופים של כאן 11 נלווה בשעה הקרובה. והיום יש לנו תוכנית מרתקת במיוחד, אנחנו תמיד שמחים שמגיע לכאן הבוטנאי והאגרונום מאוניברסיטת תל אביב והכוכב הבלתי מעורער של התוכנית שלנו, פרופסור יעקב גרטי, להוסיף כפיים בעריכה בבית. יפה. איתו אנחנו מדברים על צמחים שמשמשים לפולחן דתי. לא תאמינו, אבל יש צמחים כאלה. גם אנחנו היהודים מכירים את זה, אבל גם עמים אחרים ודתות אחרות בעיקר, נכון? תן לנו ככה רמז איזה, לאיזה, על איזה דתות מדבר. אנחנו נרמוז היום לכיוון של בודהה. איזה צמחים קשורים בבודהה ובבודהיזם. כן. ונדבר על צמחים שקשורים לנצרות. זאת אומרת, גם בודהיזם וגם נצרות. נכון. כמו למשל, אנחנו נגלה מהו אותו עץ אשוח, שאנחנו תמיד רואים בדרך כלל בסדרות אמריקאיות או בסרטי קולנוע, של אותם נוצרים שמקשטים אותו לקראת חג המולד, וגם מתי הוא מניב פירות, עץ אשוח. מיד נפתור את התעלומה הזו, וגם איזה צמח צמח כשבודהה נולד והתחיל לצעוד, ומניין, מה מקור המילה, פיקוס ושלל עניינים. וגם אנחנו נדון בפינת איכות הסביבה שלנו בלהיט חדש, חולצה שהופכת לדשן. סוף סוף אפשר יהיה להפוך את החולצות שלנו למשהו שידשן את האדנית. מי מאיתנו לא פינטז על זה? גם לציין 40 שנה לביקור נשיא מצרים בישראל ונאומו בכנסת ישראל. אוי, מבא נשיא מצרים, איך שמחתי לקראתו, פירמידות בעיניים ושלום. אז הוא אמר קדימה, רק תצאו מהשטחים. שימו לב, לפני 40 שנה, ב-19 בנובמבר 1977, נחת בישראל נשיא מצרים, אנואר סאדאת. לתדהמתם של אזרחי ישראל, ולתדהמתי גם כאזרח בן 5. למחרת, זאת אומרת, ממש היום, או לפני 40 שנה בדיוק, הוא נאם בכנסת ישראל. מדובר באויב שלנו. זאת אומרת, מצרים הייתה לגמרי אויב במלחמת יום הכיפורים, יחד עם מדינות אחרות נגדנו כמובן, אויבים שלנו. והנה, הגיע לך נשיא מצרים, ובפיו דברי שלום על האירוע ההיסטורי הזה ששווה לנו לזכור. אנחנו רוצים לדבר עם מי שמכיר את ההיסטוריה טוב מכולם. שלום להיסטוריון הציבורי ומחבר הספר הסיפורים הטובים בהיסטוריה ומגיש הפודקאסט היסטוריה לילדים בכאן תרבות, יובל מלכי. שלום לך. בוקר טוב. אתה היית, אתה זוכר את זה? מעניין. תראה, אני הייתי בן 4 באותם ימים. אוקיי. ואני פשוט לא זוכר כלום. אוקיי, אני מודה שמגיל 5 ויש לי כן, מאחר האירוע עצמו שודר בשידור חי בערוץ הראשון דאז, זה היה מאוד מרשים, אפילו ילד בן 5, כן, זה נקלט. אבל בואו ספר לנו באמת, מה הוביל את נשיא מצרים להגיע לכאן? הרי זה משהו שהוא בלתי נתפס. גם הסיפור של איך הוא הגיע לכאן הוא בלתי נתפס, וגם מה שהתרחש מאחורי הקלעים, שזה אנחנו יודעים רק בדיעבד, גם זה סיפור מרתק. זאת אומרת, יש לנו פה כמה סיפורים מדהימים שזורים האחד בשני. אז נשמח לשמוע, רק נספר, אנחנו נמצאים כאן עם פרופסור יעקב גרטי, אתה מכיר את הסיפור עצמו, אתה זוכר? אני הייתי מילואימניק. די, איכן? בסיני. אה.
ופחדו שזה תרגיל, שרוצים לעשות לנו תרגיל היום ונורא. די. ומוטה גור, שהיה רמטכ"ל, כן. לקח את זה מאוד ברצינות. זאת אומרת, הוא חשש שהוא מגיע לכאן כאילו, בפיו דברי שלום, אבל... ושפחות או יותר, איך שהמטוס נוחת, יוצאים אנשים ממקלעים וקוצרים את כל הממשלה. כמו בסרט הפלישה ממאדים, זה מה שהיה שם בדיוק. נכון, זה ראיתי, גם זה ראיתי. נכון, עם האנשים הירוקים. נכון, אז אני הייתי מילואים ניק ופשוט פחדנו, פחד מוות. וואו, האמת שזה באמת מפחיד. אבל לא. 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 אוקיי, אז בוא נשמע בבקשה. אז תראו, אחרי מלחמת יום הכיפורים, שבעצם המצרים הפתיעו אותנו, והחזירו לעצם קצת מהכבוד האבוד, נוצר איזשהו מצב שפתאום סאדאת מתחיל לגשש. הוא שולח איזה מסר לגולדה, אבל די מהר מתחרט ולוקח את המסר הזה בחזרה, ולא קורה כלום בערוץ המדיני פחות או יותר. אנחנו מדברים על מה שכל אזרח מן השואה עכשיו יודע, לא על מאחורי הקלעים. תכף ניגע במה קרה מאחורי הקלעים. אוקיי. ויש מצב בארץ, המצב הוא לא טוב. יש הרבה מאוד זעזועים, המצב הכלכלי הוא לא טוב, חושבים על לצאת לאיזה מבצע גדול בלבנון, כי רואים קטיושות ונהרגים כאן אזרחים, וישראל מפציצה בחזרה, ופתאום הרטוריקה באותו קיץ שבגין נבחר, אז פתאום יש לנו גם ראש ממשלה ובכלל ממשל לא מנוסה, ומפחדים שהמצרים ינצלו את ההזדמנות הזאת ויפתחו נגדנו במלחמה. אוקיי. Okay. והרטוריקה בעיתונים, במיוחד של סאדאת, היא הולכת ומחריפה. זאת אומרת, בקיץ של אותה שנה, קיץ 77, פתאום יש כותרות, מצרים מוכנה למלחמה. מצרים אומרת שהפעם נלמד את ישראל לקח. והרטוריקה הזו הולכת ומחריפה, הולכת ומחריפה באוקטובר 1977, בתחילת החודש. שר הביטחון והרמטכ"ל מעריכים שיש מצב למלחמה, זאת אומרת יש סיכוי. וואו. למלחמה, סיכוי לא קטן. מצרים מגבירה עוד יותר את הריטוריקה שלה, וסאדאת אומר, אנחנו הפעם נלמד הישראלים לקח, אנחנו הפעם לא נעשה מלחמה כמו הפעם הקודמת, הפעם הזאת, זאת תהיה מלחמה אחרת לגמרי, הפעם אתם תרגישו את נחת זרועה של מצרים. מה? וזה ב-25 באוקטובר, אוקטובר, ובארץ אנשים מתים מפחד. מה זה מתים מפחד? זאת אומרת, עושים את כל ההכנות למלחמה, וכולם בסטייט אוף מיינד שלהם, זאת אומרת, בחשיבה, מוכנים למלחמה, גם שר הביטחון, גם הרמטכ"ל, גם אנשי אמן, ובאמת יש פה מתח מאוד מאוד גדול. ישראל מגייסת את כוח המילואים הגדול ביותר שהיא גייסה אי פעם, לא אי פעם, זאת אומרת, ממלחמת ששת הימים, מזה קרוב לעשר שנים. והמצרים עושים תרגילים בסיני, לא בסיני, כאילו מעבר לתעלת סואץ, כן? כן. עושים תרגילים מאוד גדולים מול סיני, ויש ממש תחושה שהמלחמה, עוד ממש, אתה יודע, חודש, פחות, שבועיים, שלושה, יקרה איזה משהו לא טוב בלבנון, המצרים יגידו, עכשיו אנחנו באים לעזרת העם הלבנוני למלחמה. ואז ישראל מפציצה בלבנון, ונהרגים משהו כמו 100 אזרחים שם באיזושהי הפצצה, וממש הכותרות צועקות, הנה, הפציצו את לבנון, והנה עוד רגע המצרים עכשיו פתאום מגייסים את כל הכוחות שלהם במלחמה, עוד רגע עומדת לפרוץ. ובתשעה בנובמבר, יום רביעי בערב, סאדאת מכנס את שני הבתים המצריים, ומזמין גם את יאסר ערפאת, והוא מתחיל בנאום שלו, ומי שמקשיב לנאום זה הקשבים, מה שנקרא הערביסטים, כן? כל החבר'ה שכותבים על העולם הערבי, כן. בעיתונים, הם יושבים, ועוד נאום של סאדאת, הוא יודע לנאום, הבחור הזה יודע לדבר, והוא נואם, והוא נואם, ואז הוא אומר, המטרה שלי זה להגן על החיילים המצריים, ואני הייתי מוכן ללכת לסוף העולם, בשביל להגן על חייו של אפילו חייל מצרי אחד, ואפילו הייתי מוכן ללכת אליהם לירושלים ולכנסת. ואת המילה כנסת הוא אומר בעברית. וכל הקשבים שיושבים ומקשיבים נופל עם העיפרון, והם מסתכלים כאילו הם בסדר, הם לא בסדר, והם מרימים מהיר טלפון, הם דחופים לאורחים, והם תקשיבו, סאדאת אמר, הוא מוכן לבוא לירושלים, הוא מוכן לבוא לכנסת. והאורחים אומרים, לאט לאט, אנחנו מכירים את סאדאת, אנחנו מכירים את הטריקים שלו, אתם ישר מתלהבים, הנה, כן, סאדאת, תוך שבוע הוא יגיע לכאן, כן, ממש, תירגעו, תירגעו, תירגעו. ולמחרת בעיתונים, יש כותרות מאוד גדולות על ההפצצה בלבנון, על גיוס המילואים, ועוד איזה כותרת קטנה כזאת, סאדאת אמר שהוא מוכן להגיע לירושלים. אבל פתאום,
קורה משהו. ובישראל לא יודעים מה לעשות עם זה, לא יודעים איך להגיב. בגין מחכה עד מוצאי שבת בערב, הוא פונה לעם המצרי ולא לסדאט, ואומר אנחנו תמיד רצינו שלום, אנחנו רצינו, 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 אבל אומרים סדאט יש לו כל מיני תנאים, תחזירו את זה, מדינה פלסטינית, זה כאילו הצעות, אבל לא יקרה איזה שום דבר. הרי אתה יודע, הוא בכל זאת מנהיג של המדינה החזקה בעולם הערבי, הוא לא יבוא סתם. כן. ויש, אתה יודע, מין כזה, זה לא ציפייה אפילו, אף אחד לא באמת מאמין שסדאט יגיע, ופתאום, אחרי שבגין מחזיר תשובה לעם המצרי, סדאט מבקש הזמנה רשמית דרך האמריקאים. האמריקאים יש להם פה איזה ועדה שבמקרה מבקרת כאן, ובמקרה נוסעת לקהיר יום אחרי, ונותנת לסדאט הזמנה רשמית. ואז פתאום יש כותרות בעיתונים ב-16 בנובמבר, אולי אפילו סדאט יגיע לכאן תוך חודש, חודשיים, ולמחרת מודיעים שסדאט מגיע לכאן מחרתיים. וואו. שמע, אנשים לא ידעו מה, כאילו, אתה יודע, זה באמת כמו נחיתה של חייזרים ברמת ההסתברות. לא, אתה במוח, במוח, אתה אומר לעצמך, זה לא נתפס, זה לא יכול להיות. ומוט הגור, שהוא הרמטכ"ל, וכל מיני אנשים מתראיינים לעיתון, ומוט הגור אומר, זה טריק. כן, זה מה שפרופסור גרטי אמר. הוא מדבר על מלחמה, אמן נותן לו דיווחים כל הזמן שהיא למלחמה, איזה סדאג יגיע לביקור, יסליחו את הדלת של המטוס, ואף אחד לא יודע מה יקרה. ואנשים עומדים, ונוחת המטוס, ונפתחת הדלת, ומהמטוס פתאום רואים את סעדת. עכשיו, כל מי שהיה באותו רגע לא ישכח איפה הוא היה. וואו. וכל מי שצפה בטלוויזיה התחיל לבכות, אחד לאחד, שאל כל בן אדם. כן, יגיד, כן. שמה, עמדו לי דמעות בעיניים. וסעדת מגיע לביקור, תכף אני אספר רגע על מאחורי הקלעים. אבל רק נגיד שהוא מגיע לביקור ב-19 בנובמבר, ויש ארוחה כזאת, היא חגיגית, ולמחרת הוא נועם בכנסת. זאת אומרת, היום לפני 40 שנה, נכון. סדאט נועם בכנסת, נאום כזה באמת, נאום מרגש, ובגין נועם אחריו, וכמובן ששני המנהיגים האלה, כמה שהם קריצות, וזה, בנאומים רשמיים, אנחנו נדרוש את כל השטחים, ומדינה פלסטינית, וחזרה לכיוון וזה, ומצד שאומרים לו, אנחנו לא נשאב לתנאים מוקדמים, כן? אנחנו מכירים את זה מהיום. כן. והוא מבקר כאן 3 ימים, וזהו, והוא חוזר לקהיר, ואז מתחילות בעצם, מתחילים דיונים ופגישות, ואחרי משהו כמו שנה, זאת אומרת, אחרי חצי שנה יש מין הסכם, הכל קשה. ובסוף באמת חותמים על הסכם בעזרת ג'ימי קרטר, שממש ככה יושב עם שניהם עד לרגע האחרון, ועוברים על המילים, ו... בקיצור זה תהליך, אבל באמת כשסדאט נוחת בארץ זה נראה כמו נס לאנשים שחיו בתקופה, כי סדאט אומר, אנחנו, העם, העולם הערבי אולי עכשיו לא מקבל את זה, אבל אנחנו נדאג לזה שהוא יקבל אתכם כשווים מול שווים, הוא נותן לגיטימציה למדינת ישראל בפעם הראשונה. אז כולם בוכים וכולם מתרגשים, ובאמת ההתרגשות הזאת היא אדירה, כי לפני שבוע היית בטוח שאתה עוד רגע הולך למלחמה, לאבד את מיטב בניך, ופתאום הבן אדם הזה מגיע לכאן ויושב עם גולדה. מעניין באמת מה גרם לו, אומץ צריך גם. כן, או, צריך המון אומץ. גם צריך להיות מנהיג העולם הערבי, שזה משהו מאוד רצה להיות, ומצב כלכלי גרוע במצרים, והרבה תנאים. עכשיו תראה, רק לפני כמה שנים נפתחו ארכיונים, והתגלו כל מיני דברים מאוד מעניינים. האחד הוא שכבר כשבגין נבחר, ממש באותו זמן צ'אוצ'סקו, נשיא רומניה או הדיקטטור הגדול שלט ברומניה, כן. העביר שדרים לבגין שסדאט מעוניין להיפגש. ובגין שלח שליחים לרומניה, נפגשו שם עם שליחים מצריים, מתחילים גישושים בין הצדדים. ויותר מאוחר בספטמבר דיין מתחפש, כן, הוא בתחפושת, והוא טס בדרך לא דרך ומגיע למרוקו. הוא יוצא מרוקו, משם, כן. נכון, איך ידעת פרופסור גרטי? אני יודע. יפה. הם נפגשו במקום שנקרא איפרן. די. בהרים. וואו. הייתי שם. די. כן, והם לא נראה נפגשים בהרים, בווילה כזאת, הם נפגשים בחדר צדדי. וואו. שאף אחד לא יודע, ודיין מבקש שם אישור מאנשי המוסד להוריד את התחפושת, ו... בקיצור, זה קטע, כי אחר כך אומרים שהמשקפיים לא היו קירות מספיק, ו... סיפור שלהם, דיין פעמיים טס למרוקו, הם סוגרים את הפרטים של הביקור של סדאט, והם לא מיידעים לא את שר הביטחון ולא את הרמטכ"ל ולא את אמן, שהם ימשיכו בשלהם, שלא יהיה אופוריה. והביקור הזה נרקם ככה לאט לאט בחודשים ספטמבר ואוקטובר,
ותוך כדי שהריטוריקה עולה והלחץ דם עולה והאנשים בטוחים שעוד רגע מלחמה כבר מאחורי הקלעים, אנחנו לא יודעים את כל הפרטים עד היום, אבל די ברור שהביקור הזה הוא נרקם כאן, ולא סתם סדאט משבוע אחרי ההכרזה הסנסציונית שלו מצליח גם להגיע לכאן ממש תוך שבוע ימים ותוך יומיים בעצם, מי שמדינת ישראל אומרת תגיע, אנחנו מאוד נשמח. עזר ויצמן שולח לו אהלן וסהלן תפדלון עם האמריקאים, שולח לו מסר בערבית. כשסדאט מגיע לכאן הוא ממש מתחבר לכל האנשים, אתה יודע, גולדה שהוא קינה אותה אישה זקנה במהלך הרטוריקה הלוחמנית ביניהם. הם מחליפים מתנות לנכדים. נכון, כן. מחליפים מתנות, הוא נותן לה קופסה לסיגריות, והיא אומרת לו, מסבתא לסבא, ואתה יודע, אני אישה זקנה. כמו שהוא קרא לה, אז הוא מתחיל לו על עצמה כזה ועליו, כן. היא צחקה והוא צחק, ויש אופוריה ויש אידיליה מטורפת באותם ימים. יש כימיה טובה. ממש. תראו, זה קורה, זה לא רק, אומרים שהרי ההיסטוריה היא חוזרת על עצמה, זה כמו טלטלים, זה לא חוזר על עצמו בדיוק אותו דבר, אבל זה בערך. מלחמת ששת הימים, כן, להבדיל אלף אלפי הבדלות, אנשים בטוחים כמה ימים לפני המלחמה, שזהו, 19 שנים הייתה לנו מדינה, והנה הולכת פייפן. צבאות ערב עכשיו בסגר עלינו, אף אחד לא אכפת לו, ועומדים לקטוש אותנו. זאת אומרת שתמיד יש תקווה, גם כשמרגיש לנו שהכל אבוד, וגם כשמרגיש שלא יהיה שלום לעולם וכולי, תמיד יש תקווה שמשהו עשוי להשתנות, וזה יכול לקרות גם ברגע. אני תמיד אומר שדווקא לפעמים ברגעים הכי חשוכים, כן, משהו יכול לקרות, ואני אמרתי את זה דרך אגב על טראמפ, ש... כמה שאנחנו מסתכלים על טראמפ והוא לא יציב ואנחנו לא בטוחים מה יהיה והוא... ובאמת, עזוב אותנו, כן, גם האמריקאים, גם כאלה שכאילו הצביעו לו, היום הם מתביישים כאילו בדרך שבה הוא מתנהל, דווקא המשוגע כזה, כן, משוגע במרכאות, או לא במרכאות, יכול פתאום לשבת בריאד ולדפוק להם שם על השולחן ולהגיד, אני לא זז מפה עד שאתם עכשיו מרים טלפון, לא מתקשר, אתה יודע, דווקא מהשיגעון ומהטירוף. אתה אומר שמהלכים מדיניים קיצוניים לטובה, גם הם יכולים להיות מעשה ידיו של אדם שהוא כמו טראמפ, למשל. זה חייב להיות מישהו משוגע, זה חייב להיות מישהו משוגע. מעניין. וכן, ודווקא, אז אני אומר עוד פעם, היום המצב, אתה מסתכל עליו, אתה יכול להחליט, הוא טוב, הוא לא טוב, אני חושב שהמצב שלנו הוא נהדר היום, כן, אבל יכול לקרות משהו, ופתאום הנה, נבחרת ישראלית בסוף חודש דצמבר, נוסעת בפעם הראשונה לסעודיה להתחרות בתחרות. וואו. וזה... אז אולי המצב לא כל כך גרוע כפי שניבט בתקשורת. לא, אף פעם אפשר לחשוף הכל, והתקשורת מדווחת רק מה שהיא יודעת בצורה די שטחית, כי זה מה שיש לה, אבל יכול להיות שכבר עכשיו יש מגעים מאחורי הקלעים עם סעודיה, ואל נתפלא אם תוך כמה חודשים, אתה יודע, פתאום יהיה שלום עם סעודיה או משהו, יחסים דיפלומטיים, בקיצור, הכל יכול לקרות. וואו, טוב, שיחה שהיא גם היסטורית וגם מעודדת עם פנים לעתיד. תודה מעומק הלב ליובל מלך, היסטוריון ציבורי ומחבר הספר הסיפורים הטובים בעולם, וגם מגיש כאן בכאן תרבות את הפודקאסט המצוין היסטוריה לילדים. תודה רבה לך יובל. תודה ויום טוב. תודה ולהתראות. אני מביט מהחלון לראות אם כל זה אמיתי, מביט מהחלון ממלמל את תפילתי, עוד נגור זאב עם כבש ונמר ירבת צמדי, אך בינתיים אל תוציא את ידך מכף ידי.